אתם מאזינים לוותיקאסט, הסקטים של ותיקים. ברוכים הבאים לוותיקאסט, הסקטים עם ותיקים. היום אנחנו נשוחח על מעברים ואתגרים. סביב השולחן דוקטור אילנה ארליך, שותפתי למסע, והאורחת נורית לרנר. פתיח ומתחילים. מעברים, מסע בזמן, עם יפה מדור ואילנה ארליך. נורית, הייתי רוצה לשמוע ממך על המעברים שעשית ועל מה את בוחרת לדבר היום. אני אדבר על המעבר האחרון, המעבר שעברתי מהקריות לפה לפרדס חנה. אוקיי, שזה אומר מעבר דירה בעצם. זה לא רק מעבר דירה, כן, זה ברור. מעבר של הכל. אוקיי. של חברה, של סביבה, של אנשים חדשים שאני לא מכירה, לא הכרתי פה אף אחד לפני. וההחלטה לעשות את המעבר הזה הייתה בעקבות? שני הילדים שלי עברו למשמרות, וכשהם רכשו את הדירה במשמרות, אז אמרנו, זה לזו וזה לזה, שאנחנו, מה שאנחנו עושים בקריות, אנחנו יכולים לעשות גם בפרדס חנה, ולהיות קרובים לילדים זה בונוס גדול. אז בגלל זה עברנו להיות קרובים לילדים, לנכדים, והתחלנו דרך חדשה. אחד הסיבות שהזמנו אותך היום, נורית, שבחרנו בך לדבר היום, היא העובדה שבעצם את מאוד מאוד בולטת בשטח, בעובדה שאת חדשה, אבל מתנהלת כמו אחד הוותיקים ביישוב, מאוד מעורה, מאוד מעורבת, מאוד מצויה בהמון המון פעילויות. את יכולה לספר לנו איך עשית את זה ומה הניע אותך לעשות את זה? אני יודעת על המעבר הזה כבר 3 שנים, מאז שההחלטה הייתה לעבור לכאן, כי לקח לנו זמן עד שקנינו את הבית ועד שהוא היה מוכן. אז אני בעצם גרה בפרדס חנה שנה בחודש אולי. אבל 3 שנים אני כבר יודעת על זה, ואני אמרתי לעצמי שמה שעשיתי בקריות אני יכולה לעשות גם במקום אחר. אין לי משהו שמחזיק אותי דווקא בקריות, כי גם שם עשיתי כל מיני דברים שקשורים לקהילה. אז הכנתי את עצמי מראש. מה הכנת? אני קודם כל אמרתי שכל מה שאני עושה פה אני אעשה במקום אחר, והעמוד היה, וגם תמונת העתיד, הייתה שאני באמת אהיה פה. מה שקורה עכשיו, אני כבר צפיתי לפני 3 שנים, שזה מה שיקרה. זה בסדר מבחינתך לשתף אותנו במה עשית שם ומה את עושה פה? שם בקריות, קודם כל כבר עבדתי, אני עזבתי בעצם ברגע שיצאתי לפנסיה פחות או יותר, אז אני ידעתי כבר שאני אהיה בפרדס חנה. שם עסקתי באימון, בקואוצ'ינג, היו לי גם קבוצות, גם נתתי הרצאות, והייתי מעורה בקהילה בדרך אחרת. לא הייתי מובילת קהילה כמו שאני פה היום, אבל עשיתי המון אנשים הכירו אותי, ואחד הדברים שנורא רציתי, כשבאתי לפה, אמרתי, אני רוצה שגם פה כשאני עוברת ברחוב, אנשים ידעו להגיד לי שלום, ידעו מי אני. אז זה קורה כבר. איך עושים את זה? איך עושים את זה? הבחירה שלי הייתה שאני בעצם עובדת בליצור קהילה וחברות. ובאמת מהרגע הראשון שהגעתי לפה, אז אמרתי, פגשתי את רותי בירן, שהיא האחראית על פרדס חנה, לא פרדס חנה, קרקור מזרח, ואמרתי לה, תקשיבי, בואי תשתמשי בי. והיא באמת הרימה את הכפפה, ומשם היסטוריה לדברים שאני עושה בכלל, לא רק במזרח קרקור, גם בנווה פרדסים, ועכשיו גם בקהילה חדשה שאני מעורבת בה. ועם חברים פשוט, אני התחלתי עם כל מיני בנות. אמרתי להם, האם אתן מוכנות להיות חברות שלי? והם אמרו, כן, ומאז אני גם חברה פה.
זה נשמע מקסים, באמת, כאילו, אני חושבת על זה שבאמת מעברים בדרך כלל בגיל שלנו הם די קשים, ומה שאת מספרת מהחוויה שלך זה שהתכוננת לזה כאילו נפשית, אני חושבת שזה מאוד עזר לך. והייתי רוצה לדעת איזה טיפים היית נותנת לחברים שאני יודעת שבסביבה שלנו יש הרבה מאוד אנשים שהם עושים את המעברים האלה, במיוחד לאזור שלנו. אז איזה טיפים היית נותנת להם? קודם כל, בגלל שיש פה באמת עשייה מבורכת של ותיקים למען ותיקים, אז פשוט לגשת לאחד מהמועדונים או מהמרכזים, ולשאול מה יש. ומתוך זה גם לראות איפה אנחנו יכולים להשתלב. ויש פה באמת קהילה נהדרת שמאירת פנים, וכל אדם חדש שמגיע, יש לו מי שייתן לו מענה. ולכן, רק לגשת, רק להעז, להציע את עצמנו, לבוא ולהגיד שלום, אני כך וכך, ואני יכול לעזור במה, ולשמוע, ולבחור מה שמתאים, כי לכל אחד מתאים מה שהוא אוהב. ויש פה מבחר אדיר, מגוון אדיר, ואנשים מאוד טובים. כמוך, כמוני, גם אני חושבת שיש כאן עשייה מדהימה, אבל היינו מאוד שמחות אם היית מוכנה לפרט על העשייה הספציפית שלך, וזו גם אולי הזדמנות למאזינים לשמוע מה את עושה, לפנות אלייך ולהצטרף. אוקיי, אז באמת התחלתי, כמו שאמרתי, במזרח קרקור, אז אני מעבירה מיזם שנקרא בואו נדבר על זה, שזה מיזם שאני מביאה נושאים, אני גם ממש רוצה שהקהילה תביא נושאים, כי זה לא רק שלי, ואז הקהל משתתף, מדבר, מעלה כל מיני הגיגים, וזה יוצא שיח קהילתי מאוד מקרב. אני עושה את זה בבית ספר שדות, ולמען האמת, הרבה אנשים קבועים מגיעים, ואז כבר אנחנו הופכים לסוג של קהילה, לסוג של אנשים שמכירים ואומרים ובודקים מי חסר ומי לא חסר, וגם יש קצת יותר אינטימיות, כי זה לא הרבה אנשים, אבל הם אנשים שמוכנים לספר על עצמם, ולהיכנס גם לאינטימיות, וזה חשוב, וזה מה שיוצר קהילה בעצם, האכפתיות של ביחד. שמעתי גם שאת מפעילה קבוצה בנושא של סיפור, דיבור, על ספרים, משהו לא שגרתי, משהו אחר. תוכלי לפרט ולתת מידע שהוא יותר ספציפי, למשל מה היה הספר האחרון, או הספרים האחרים שעסקתם בהם? זה לא כמו מעגל קריאה, שהוא לכשלעצמו נהדר, זה משהו אחר, זה נקרא בוק סרפינג, זה הומצא לפני שנים על ידי רז ספקטור, ישראלי, שהמציא את זה וזה כבר בכל העולם. אני עושה את המיזם הזה בנווה פרדסים, קהילה מאוד מחבקת, ונמצאים שם אנשים שאנחנו בוחרים ביחד נושא, למשל כמו אהבה, למשל כמו עצמאות, למשל כמו תקווה. וכל אחד מביא את החלק שלו, או את נקודת המבט שלו, שקשורה לנושא, דרך סיפורים או שירים, או אפילו סיפור אישי. ואז ביחד אנחנו מתעשרים מזה. אני מקווה שאני לא יותר מדי חופרת. את תוכלי לשתף אותנו במשהו מיוחד שהיה בפגישה הזאת, משהו שנאמר, משהו שעורר חוויה, רגש? למשל בנושא תקווה, אז בגלל שהיינו ביחד, וזה היה גם משהו שהיה קשור כבר למה שקורה במדינה, אני לא זוכרת בדיוק איזה אירוע, כי יש כל כך הרבה, ואנחנו נכנסנו למה זו תקווה, ואיפה אפשר למצוא תקווה. ואנשים סיפרו את הסיפור האישי שלהם, איפה במשפחה שלהם, בחיים האישיים שלהם, הם מוצאים תקווה למרות שהמציאות לא פשוטה. וזה היה שיח מאוד מקרב ונוגע. אני שומעת המון כנות ופשטות, והעומק שבשיחה שלנו באמת יכול, אני חושבת, לעזור להרבה אנשים.
לעשות את המעבר יותר קל. סך הכל מעברים הם בדרך כלל לא פשוטים, אבל בגלל שבאמת את מתארת פה הכנה מראש, שהיא הייתה הכנה טובה, אז אני מרגישה שהיה הרבה יותר קל, אבל לא סיפרת לנו, כאילו המעבר שלך בעיקר היה בעקבות הילדים, ולפעמים כאילו מעבר בעקבות ילדים יכול להטעות, כאילו פתאום העומס הוא הרבה יותר גדול ממה שהיה, או היית רוצה לדבר גם על זה, או ש... הקשר שלי לילדים שלי והנכדים שלי הוא באמת טוב. גם כשהם גרו רחוק יותר, גם אני וגם בעלי דובי, אנחנו היינו מאוד מעורבים ובאנו הרבה, גם כשהבת שלי גרה ברחובות, הייתי מגיעה אליה הרבה. פה פשוט זה קרוב וזה כיף, כי זה 10 דקות ומגיעים. ולפני 1.5 שנה קרה לנו אסון גדול. החתן שלי נהרג בעזה, והאמת היא שגם קודם הייתי, שהם כבר עברו למשמרות, וזה מזל שהם עברו למשמרות. וגם לפני שזה קרה, כי מה-7 באוקטובר באמת הייתי כל הזמן איתם, אבל זה קרה ב-12 בדצמבר לפני 2 שנה וחצי, ומאז אני באמת שם כל הזמן, או הרבה. יש לה 2 בנות קטנות, בנות 7.5 היום, ואחת בת 10.5, ופשוט אנחנו שם בשבילה, והקשר שיש לנו הוא קשר מאוד מחבר, משפחה בכל זאת, וגם הבן שלי גר שם ממש קרוב, וכל משפחה קוראים לו אריה ריין, אז כל משפחה שלו גם כל הזמן נוטפת אותם ואותנו, וזהו, וזה מה שאנחנו עושים כל הזמן. אז אנחנו באמת באסון מאוד גדול, שעדיין אנחנו לומדים לחיות איתו ולידו, אבל אנחנו לאט לאט לומדים איך אפשר גם וגם. אני יודעת שגם בנושא הזה, כנראה שלא במקרה, את קיבלת, קנית, רכשת כלים מראש. אני יודעת שאת פעילה בער"ן, ומשם כנראה מגיעה אלייך תחושת חוסן מאוד משמעותית. את יכולה לספר לנו קצת על ההתמודדות ועל איך הפעילות שלך בער"ן מסייעת לך ולסייע גם לאחרים? אני חושבת שבעניין חוסן, המשפחה שלנו עם חוסן, לא בגלל ער"ן, אלא בגלל מי שאנחנו, ה-DNA שלנו, של המשפחה שלנו, שאומר שבעצם אנחנו נתמודד עם כל קושי שיתגלגל לפתחנו, גם קושי כזה גדול ונורא. אין ספק שער"ן עזרו לי, כי אני התנדבתי גם לפני, אני כבר מעל 3 שנים בער"ן, ובעצם השיח שאני עושה בער"ן מאוד עוזר לי להתגבר על כל מיני קשיים, גם ב7 באוקטובר. הדבר הראשון שעשיתי זה להיות על הקו כל היום, בלי חדשות, בלי כלום, רק להיות לעזר לאנשים אחרים, ועזר לאנשים אחרים עוזר גם לי. וזה גם במלחמה באיראן, זה היה ככה, גם סייעתי במושבה וגם באיראן, וזה בהחלט מאוד מחזק. כשקרה מה שקרה עם אריה, די מהר חזרתי לקו לדבר עם פונים. אני חושבת שהיום אני תורנית הרבה יותר טובה. יש תסמונת שנקראת המטפל הפצוע, כי אז הוא יותר מבין את הפונים ואת האנשים שפונים אליו. אבל זה לא מתכון מומלץ, כן? אפשר להיות טובים גם בלי כל האסונות האלה. אני קודם כל מחבקת אותך ואת המשפחה שלך, ואני באמת איתך כמה שאפשר. אני חושבת שבאמת הכוחות נפש שאת מגלה, את בטח גם משפיעה על המשפחה ועל היקרים לך, ואני מבינה שהמשימה עכשיו היא הרבה יותר גדולה מאשר הייתה בעבר, כאילו עקב הנסיבות, לצערנו.
היית רוצה באמת, איזה מסר היית רוצה להעביר הלאה, גם בנושא הזה וגם בנושא של המעברים? כאילו יש לנו, זה באמת אתגר אחד גדול, והייתי רוצה לשמוע ממך. אני חושבת שהמסר החשוב הוא שקודם כל, אנחנו יכולים, מי שיכול, לא כולם, התפיסה היא שכל דבר שקורה לנו בחיים, שהוא לא בשליטתנו, יש לנו אפשרות לשלוט רק בתגובה שלנו, או בדרך שלנו איך אנחנו מתמודדים. ואת הדרך הזאת של איך אני מגיבה, איך אני מתמודדת, מה אני עושה, מה אני בוחרת לעשות, זה משהו שהוא כן בשליטתי, או כן ביכולת שלי לבחור. וגם מאוד חשוב לדעת לבקש עזרה. וכל המשפחה שלנו נמצאת בטיפול, חלק דרך הצבא, אני לא מגיע לי בצבא, אז אני עושה את זה בפרטי. יש לי מאז שזה קרה, פסיכולוגית, יש לי המון אנשים שתומכים בי, וזה לא בושה, אני חושבת שזה אפילו גבורה, וזה חוזק לבקש עזרה. וגם להראות איך אפשר, גם במקרים כאלה, להמשיך לחיות, וגם ליהנות, וגם לראות את הטוב. מדהים. באמת המון תודה על העצות הנפלאות שהבאת פה. אני רוצה להודות למיקי דגן, על זה שהוא עורך ומקליט אותנו, על אילנה ארליך שהיא חברתי לדרך, וכמובן שאנחנו מודים מאוד מאוד לנורית לרנר, ואנחנו ניפגש בוותיקסט הבא, במעבר הבא. תודה לכם ולהתראות. מעברים, מסע בזמן, עם יפה מדור ואילנה ארליך. אהבתם את ההסקט שלנו? רוצים לשמוע עוד? היכנסו עוד היום לספוטיפיי וליוטיוב, חפשו ותיקסט, ותוכלו להזין לשלל נושאים מרתקים ומגוונים, רק אצלנו. ותיקסט, הסקטים של ותיקים.